באמנות, יצירתיות ואומץ הם שם המשחק. הבחירה האם ליצור אמנות בשחור לבן או בצבע מעלה שאלות רבות. הרי בחירה זו תשפיע על התוצר הסופי ועל הצופה המתבונן ביצירה, כמו בדיוק הבחירה בקומפוזיציה, תאורה והפוקוס. הצלם הקנדי טד גרנט אמר, אם תצלמו בצבע, תראו את צבע בגדיהם, אך אם תצלמו בשחור לבן, תראו את צבע נשמתם. יצירות אמנות עם צבעים החומרים המנוגדים זה לזה, דורשים חשיבה מחוץ לקופסה ואף אומץ. השילוב בין החומרים וצבעים מנוגדים יוצרים שיח אמנותי ייחודי. קיימת מחלוקת סביב הניגודיות. האם ההפכים נמשכים זה לזה, או שמה כלל לא מסתדרים? השילוב בין השחור ללבן דורש תעוזה. הוא יוצר אמנות ייחודית. מתוך הפשטות ללא הצבעים, ונותן ביטוי ואפשרות לעצמת הרגש אצל הצופה מתוך סיפור אותנטי ונקי. השחור והלבן הם הפכים מוחלטים, מנוגדים זה לזה. אולם שילוב של השניים יוצר שלם מושלם, הנותן ביטוי לשונות והשלם כאחד. התערוכה מציגה אמנים ואמניות אשר יצירותיהם משלבות בין שני הצבעים המנוגדים ויוצרות יצירות אמנות שלמה.